אני הייתי אולי מדגישה ומרחיבה גם את מה שאתה אומר, אבי, בכך שהלבד הוא קשה, הלבד הוא קשה, ולכן כל כך חשוב לא להישאר לבד. אנחנו צריכים להתמודד לבד, ואני שמה את הדגש על העובדה שאחת הדרכים להתמודד עם הלבד היא לא להישאר לבד, להתחבר, לדבר עם חברים, אולי להצטרף לקבוצה של לא יודעת מה, שעושה משהו, אפילו הייתי אומרת לעשות חוג, להצטרף לקבוצה ש, של חוג מסוים, או שיחה, או שמיעת מוזיקה, משהו שיאפשר לי לשוחח עם אנשים אחרים, לא להתבודד, להשמיע את קולי, גם להשמיע, כי כשאנחנו לבד אנחנו לא שומעים את הקול שלנו, זה הקול בתוך הראש שלנו, ולכן את האפשרות הזאת של להיות עם אנשים אחרים, ולהשתייך למשהו, לחפש קבוצת שייכות כלשהי, וזה משהו שמאוד עוזר להתמודד עם הלבד. נכון. אני חושב שאנחנו צריכים לתת גם קצת כלים, אני לא יודע אם נספיק לומר את כל הכלים היום, אבל אנחנו גם ניפגש בשבוע הבא ואנחנו נמשיך. אבל אני חושב שאחד הדברים שמאוד מאוד חשוב, בהמשך למה שאת אומרת מרגה, לא להיות לבד, זה באמת גם בשעות שפיזית אנחנו לבד בבית, או בהזקה בחדר ממד לבד, או במקלט, זה לדבר עם האנשים במקלט, או אם אנחנו בממד לדבר בטלפון אפילו. כשהילדים שלנו שומעים שאנחנו בממד וזה מרגיע אותם, זה להתעניין מה קורה אצלכם, עם מי אתם, או לדבר עם חברים שהם לבד. היכולת שלנו להתעניין באחר זה גם מחזק גם אותנו וגם את האחר. זה גם מעסיק אותנו, ובמידה מסוימת זה גם מסיח את הדעת. נכון. זה שאנחנו יכולים לתת לאחר, להתייחס לאחר, להיות רגיש לאחר, זה גם מחזק גם אותנו.